אז אנחנו קצת פה באווירה חמימה, אתם יכולים להצטרף אליי אם בא לכם. אני אשאיר את גורל אחד. אני מנתניה. אני כבר בגיל שלא חשבתי שאני אזמין את ההורים של מסיבת סיום, אבל פה, בכיף לי. את השיר הבא כתב חנוך לוין לפני 50 שנה, על אישה שרק רצתה שאוהבו אותה כמו שלי. אז אני חיה לי מיום ליום.